אהלן חברים, כאן יורי מ-No Time Game Design, והפעם אני רוצה לדבר איתכם על אריזת אחד המשחקים הכי איקונים בהיסטוריית עולם משחקי הוידאו, דום. היוצרים של דום ב-id Software רצו לייצר חוויה שעוד לא נראתה כמוה. לא ברמת המציאותיות של המשחק, לא ברמת האלימות של המשחק, ולא בכמה רחוק הם לקחו את נושא המשחק. כל אלו התווספו לאווירת מטל וכסח, שרקמו ביחד יצירה בועטת ולא מתפשרת של אקשן, שדים ושעות של משחק עם חברים ברשת הלן של בית הספר. השוק כבר היה רווי ממשחקים דו-מימדיים, והיציאה של הטירה הנאצית ב-1992 רמזה על עידן חדש. החבר'ה ב-id Software החליטו ללכת על הכל. ג'ון קרמק המתכנת עמל על המנוע החדשני. ג'ון רומרו מעצב המשחק עמל על חידוד התמה האפלה. אדריאן קרמק, לא קשור לג'ון קרמק, צייר את המפלצות האהובות, ותום הול, המעצב המקורי של דום, ביים וכתב את תסריט הימים שרובו לא זכה לצאת לאור העולם. וכך אחרי מאמץ של שנה הם סיפקו את הסחורה בענק. משחק מרובה מפלסים, תאורה דינמית ומלחיצה, דמויות מפחידות, ותום הול אחד לא מבסוט. תום וג'ון קרמק ממש לא הסתדרו בגישה שלהם ליצירת משחק. קרמק אמר שסיפור במשחקים הוא כמו סיפור בסרט פורנו. זה נחמד אם הוא שם, אבל הוא לא חובה. ותום, שכתב את הדום בייבל, ספר העיצוב שהגדיר את דום, הרגיש שהסיפור של דום שטוח, ויכולות המשחק המורכבות שהוא דגל בהם רק הלכו והצטמצמו בזמן הפיתוח. תום הול אמר, רציתי שלשחקן תהיה סיבה להתקדם במשחק, ולא רק ללכת ולהפעיל מתגים. הריבים בין קרמק להול הלכו והתעצמו, מה שבסוף גרם למשבר, ותום פוטר מ-id Software. תום היה מעצב מבריק, ובשנים לאחר מכן התהדר בכותרים מאוד מרשימים כמו דיוק נוקם 2 ודיוק נוקם 3D. בתור ילד בשנות ה-90 היה מאוד נפוץ שיהיה להורים איזה חבר או חבר משפחה שידוע בתואר מבין במחשבים. התפקיד של המבין במחשבים היה לעבור בין מחשבים של מכרים ולהותיר אחריו עשרות משחקים שאפשר היה להפעיל בעזרת קובץ הפעלה פשוט. זה היה כיף ונהדר, אבל לצערי בגלל שכל המשחקים היו מותקנים פשוט על המחשב, פספסתי חלק לא קטן בחוויית המשחק. כי למרות שדום מאוד ויזואלי, ריאליסטי ומרגש, עדיין הרגיש שחסר איזשהו מימד נוסף, מימד שיחדד את החוויה. ואני מדבר כמובן על האריזה. כמה שבועות אחרי ששיחקתי בדום שהותקן אצלי על המחשב, ביקרתי חבר שההורים שלו קנו לו את אריזת הדום המקורית. ומאותו יום, היחס שלי לאריזות ועטיפות השתנה לחלוטין. האריזה של דום לא הייתה נראית כמו שום דבר שראיתי. פתאום חוויית המשחק שלי קיבלה פנים, והפנים האלו היו מלאות פחד ותחושה של בדידות מול מה שנראה כמו גיהנום. הגיהנום עם השדים מאותר בצבעי אדום וצהוב בוהקים, לוהט ומסוכן. דומגאי מתבדל מהסצנה הזו בחליפת מגן בצבעים ירוקים. ירוק בעולם העיצוב נחשב לאחד הצבעים הכי מרגיעים לעין האנושית, אבל כאן הכוונה הייתה בעיקר לייצר קונטרסט בשני העולמות. חוסר השילוב שלו בפלטת הצבעים של הגיהנום אומר שהוא לא חלק ממנו, והוא רק מנסה להשתחרר מהמקום שהוא נקלע אליו. אבל אין לו ברירה, יש אפילו יד דמונית שמושכת אותו פנימה. ברקע רואים דמות דומה לדומגאי. היא רצה לעברנו, זועקת, היא רוצה לעזור, אבל היא בלועה בצבעי הגיהנום ורחוקה. מה שמכניס אלמנט של זמן, ולא הרבה ממנו, עד שלא יישאר מאיתנו, השחקנים, כלום. דום נוצר ב-1993, תקופה מטורפת של פריחה קפיטליסטית, מוזיקלית וטכנולוגית. עולם שבו המטל, הרוק והגרנג' שלטו בסצנת המיינסטרים. סרטים הכניסו אלמנטים ממוחשבים, וחברות אנימציה שלא עשו חשבון כמו ניקולודיון. ערבוב של עולמות שהיוצרים של דום הושפעו קשות מהם. מוזיקה הכתיבה את הקצב ואת הרוח הכללית של המשחק. להקות כמו אליס אין צ'יינס, מטאליקה, סלאר ועוד היו מקור השפעה יצירתי ועוצמתי עבור היוצרים. לא פעם הוכח שהמוזיקה של דום היא שעתוק מדויק של כמה מהיצירות של הלהקות.
גם עטיפות האלבומים של הלהקות מאוד הזכירו את הרוח של דום. אבל היה עוד דבר שהוביל את היוצרים לכיוון הזה. ג'ון קרמק וג'ון רומרו שיחקו המון מבוכים ודרקונים. מבוכים ודרקונים ידוע בתור משחק שמתהדר בסצנות קסומות ויצורים הלקוחים מעולם הפנטזיה. דרקונים, שדים, קסמים, ואחד היוצרים הבולטים בעולם הפנטזיה שהיוצרים של דום גדלו עליו היה דוניוון פאנצ'ץ. פאנצ'ץ היה צייר היפר-ריאליסטי שהתמחה בציורים למגזינים וספרי פנטזיה ואימה. הוא היה חלק מגל הרומנטיקה העל-טבעית שהייתה מאוד פופולרית בשנות ה-80 ותחילת ה-90. הציורים שלו נעו בין מפלצתי, סוריאליסטי למציאותי, אבל היצירה הייתה מצוירת בצורה כל כך מלאת פרטים עד שכמעט מחקה את הגבול בין ציור לצילום. מה שהיה מושלם עבור היוצרים של דום, שחיפשו ציור שייצג את הקדמה הריאליסטית שהמשחק מייצג. הקריירה של דון ארוכה ומלאה בעבודות איקוניות וורסטיליות, כמו למשל הפוסטר לסרט הראשון של סטאר וורס. אשאיר לינק בדסקריפשן לגלריית תמונות עם העבודות של האומן. באותה תקופה לחבר'ה מאיט סופטוור לא באמת היה כסף, והם חיו בעיקר על חסכונות. פאנצ'ץ שמע על הצרות הכלכליות של החבר'ה הצעירים והסכים להוריד משמעותית את המחיר עבור העבודה שלו. עוד יותר מזה, הוא נידב את הבן שלו לעצב עבור המשחק את כל הדמויות. רומרו, שהיה מלא תודה לפאנצ'ץ, הציע להחליף את התשלום הסמלי באחוזים מהחברה, אבל פאנצ'ץ סירב והתעקש על התשלום המזערי. בשנים שאחרי, פאנצ'ץ צחק על זה ואמר, איך יכולתי לדעת שהדבר הזה שנקרא דום יעשה מכה רצינית כל כך? השנים האחרונות הן שנים מאוד קשות בכל הנוגע לעיצוב עטיפות המשחקים. מאז שקופסאות הקרטון לא איתנו, המעבר לאריזות פלסטיק והקנייה המקוונת, חברות המשחקים החליטו שלא להשקיע יותר בתוכן של עיצוב העטיפות. ב-2016, אחרי שהעטיפה הסופית של דום החדש הודלפה לרשת, קמה זעקה מצד הצרכנים שאמרה במפורש שנמאס להם מהשבלונה של העטיפות שמציגות את הדמות הראשית בלי שום ייחוד ובלי שום תחכום. חלק מהגולשים אפילו הדגימו שלעטיפה החדשה של דום אפשר להדביק כמה כותרים של משחקים שונים ולא יהיה הבדל מהותי. הצרכנים רצו תוכן איכותי והם רצו את פאנצ'ץ בחזרה. הזעקה נשמעה ודום שוחרר לחנויות עם עטיפה דו צדדית. בצד אחד העטיפה הרגילה ובצד השני הומאז' מרגש לפאנצ'ץ. העטיפה האחורית נראית מוכרת, אך מציגה את הדום שלא הכרנו. הדום גאי הזה הוא חלק מהגיהנום. הוא מועך שדים בעזרת הידיים. הם לא תופסים אותו, הוא תופס אותם. הוא כאן בשביל להישאר. הוא לבד. והוא לא צריך אף אחד. בזכות המעריצים שכל כך אהבו את עיצוב העטיפה החדשה, בגרסה של הנינטנדו סוויץ' ב-2017, העטיפה ההפוכה כבר הופיעה כעטיפה קדמית. אז כמעט הגענו לסוף חברים, ויש כמה דברים שלא הספקתי לספר, ואני אספר אותם בנשימה אחת. ג'ון רומרו עובד על שלבים חדשים לדום, ואפשר אפילו לקנות גרסה מיוחדת על גבי דיסקטים. רומרו מצא בבוידם ציור נוסף שפאנצ'ץ צייר בשביל דום, והוא קצת נשכח בצד, אבל אני אוהב אותו כי הוא מציג עוד זווית מהוויז'ן של פאנצ'ץ. עובדה מעניינת שרומרו חשף לאחרונה היא שהדוגמן על גבי האריזה של דום היה לא אחר מאשר הוא עצמו, והתנוחה שבה הוא עומד צורה על ידי פאנצ'ץ אחרי שרומרו בדרמטיות קרא את החולצה של עצמו, תפס אקדח צעצוע וביקש שפאנצ'ץ ידמיין שהוא עומד על הר ויורה על מפלצות מתחתיו. חברים, אם אהבתם את הסרטון ותרצו לראות עוד, תנו לייק ותלחצו על הסאבסקרייב ואז על הפעמון. אשמח גם לשמוע תגובות ואת החוויות שלכם מדום. תודה ליונתן יעקובי על הפתיח המדהים, ותודה לסווטה על כל העזרה שלה לערוץ. ותודה גם לדוקטור רטרו על הפוטאג' של הקופסה. אז עד הפעם הבאה חברים, ותודה שצפיתם.